תגידי, מתי הבנת מה זה אומר להיות שוטרת? התקבלה קריאה משכנים על צעקות, בכי של ילדים. רות, קיבלתי, אנחנו בדרך. הגענו לכתובת הכי מהר שאפשר. במדרגות אני כבר שומעת את הצעקות מהדירה. אנחנו מבצעים הפרדה, אני מתשאלת את האישה והיא מספרת שהם סתם רבו. האבא גם כן, לא היה שום דבר, ויכוח מילולי, ואז אני רואה בזווית העין את הילד מציץ בעיניים מבועלות. משהו בבטן לא הסתדר לי. אני מחליטה להפריד אותו מהסיטואציה, אני שואלת אותו שאלות פשוטות, והוא לא כל כך משתף פעולה. אבל אחרי כמה רגעים הוא פתאום מסתכל לי בעיניים ואומר לי, וואי, רק מלהיזכר בזה יש לי צמרמורת, סליחה. ואומר לי, אבא מרביץ. בשניות כל התמונה משתנה. הגבר הובא למעצר, ושם הוא גם הודה במעשים. כמובן, עובדת סוציאלית נכנסה לתמונה. זאת הסיבה שאני לובשת את המדים האלה, בשביל זה אני פה. אני יכולה להגיע לאירוע ולגלות שהצלתי חיי אדם. בחירה שמשנה חיים. חפשו גיוס למשטרה.